לגבי המהלך של תנועת נחלה עכשיו, הבנתי שאנשים מחוץ לישיבה הבינו מדבריי שאני מתנגד למהלך. האם אני יכול לחדד את הנושא אם אני בעד או נגד? אני לא יודע מה יש לחדד. הדברים התבהרו כמו שצריך. כתבתי מאמר באהבה ואמונה שנמצא על הבימה. הכל ברור. אמרתי שלהקים יישובים זה מצווה. להוריד יישובים זה עבירה. להקים יישוב שיורידו אותו זה חילול השם. האם היה צפוי שיורידו את היישוב? יישובים, היה צפוי. וגם הכל תלוי איך זה נתפס על ידי האומה, כי מדובר באומה. יש מיעוט שהם בעד, מיותר. יש מיעוט הם נגד, מיותר. ויש רוב מתלבט. הקשבתי חדשות ברדיו, 3 דקות כל בוקר ב5 תחת מקלחת, אמרו אלפי בני נוער, נוער גבעות, הקימו מאחזים ופונו. זאת אומרת, התייחסו לזה בזלזול. מאחזים, נוער גבעות, זה ביטוי של גנאי, בני נוער. אם זה בני נוער, זה משדר חוסר רצינות. אם אתה עושה הפגנה ובאים 1,000 בני נוער, 50 מבוגרים, זה משדר שהמבוגרים לא מתייחסים לזה ברצינות. כלומר, הדברים האלה צריכים שיקול רב מאוד. אמרתי, צריך לשאול יישובולוג עם ניסיון בזה. ברוך השם, יש ניסיון. עכשיו יש 500,000 יהודים ביהודה ושומרון. לא צריך להמציא את הגלגל מחדש. כל זה הסברנו לפני שבוע. כל זה כתבתי בדף, אין מה להוסיף, כן? למה? אנחנו לא משועבדים למה שחושבים. אבל אנחנו רוצים לשכנע אנשים. אם לא נשכנע אנשים... אתה צודק 100%, אבל צריך לשכנע את האומה. אם הוא לא משוכנע, היא תוריד את היישובים. אז מה עשינו בזה? עוד יותר גרוע. של הבית. מה? כל זה הסברנו כבר. גם אלון מורה, אפילו שבתא, גם הרב אמר שגם אז, הרב ציוד אמר שהעם לא איתנו. לא, הוא אמר הים לא איתנו הרבה יותר מאוחר. עכשיו, גרעין אלון מורה, היה סיכוי סביר שזה ילך. ובאמת, בסוף נשאר. איך אני יכול לדעת או לא? צריך לשאול, יישובולוג. מה? גם פינו בהתחלה. כן, פינו, בסוף לא פינו. היה, השערה הייתה שבסוף לא יפנו. איך יודעים? שואלים יישובולוג. תשאל היום יישובולוג. אתה לא מומחה בזה, גם אני לא. כן. לא, שואלים יישובולוג של היום. מה? מה זה לא בנו יישוב 20 שנה? מרחיבים, מרחיבים את היישובים כל הזמן. בוודאי. האם מי שבקשים ממנו להיות שליח ציבור צריך ללכת? כי הרי כתוב שצריך לסרב. צריך לסרב. אם יש אנשים גדולים וחשובים, אז מי אני ידע להיות שליח ציבור? אבל אם כולנו אותו דבר, מה זה שייך לסרב? אדם לא צריך לרדוף להיות שליח ציבור.
פעם הייתי גבאי, היה אחד. היה מת להיות שליח ציבור. תלמיד חכם. ידעתי. כתוב לסרב 3 פעמים. אז הייתי אומר לו, אתה רוצה להיות שליח ציבור? היה אומר, לא. רוצה להיות שליח ציבור? לא. רוצה להיות שליח ציבור? כן, עוד רץ. הוא מת להיות שליח ציבור. אבל אחרת, כתוב גנאי שהתפילה תהיה מופסקת ואנשים לא רוצים. אז אם אדם הוא לא מבקשים ממנו, שילך, וגמרנו. כן. לא הזכרתי את זה. אחר כך אמרתי, אבל גנאי שהתפילה תהיה מופסקת. אני לא יודע מה הייתה אז המציאות. נתנה עליי קולה על כן סנטיה. פסוק חריף. אני לא יודע מה היה בזמן חז"ל. מדברים היום שאדם לא רודף, אלא צריכים אותו, אז הוא משרת את הציבור, להיות שליח ציבור. לא צריך קול יפה. איפה כתוב קול יפה? כן, יש, כדי להיות שליח ציבור, שולחן ערוך, אורח החיים, לא זוכר, נ"ג, רשימה של תנאים. אחד, קול יפה. כשהייתי תלמיד שור א', היה שליח ציבור. ראש השנה, הקול שלו מרוסק. ורסיסים. שאלתי, לא מצליחו לו להגריל מישהו אחר? אמרו לי, שתוק אידיוט, זה רב אריה לוין. בסדר. אז הקול שלו לא יהיה יפה. מה? הציבור אוהב קול יפה. אם הציבור אוהב קול יפה, שילך להצגת אופרה. צריך להתפלל בכוונה, ולא איזה מקהלת, לא להגזים. היה אחד, גם מרגישים אם החזן הוא רוצה להשמיע קולו. על כן זה נטייה, או שהוא רוצה להתפלל. פעם היה אחד שליח ציבור, אחר כך הוא בא לומר לי שבת שלום, אמרתי לו, אתה לא חזן, אתה בעל תפילה. הוא הזיל דמעות, כי זה מה שצריך, בעל תפילה, לא זה חזן. האם מצוות תוכחה נוגעת לגבי כל אדם? ואם כן, איך מוכיחים? ומתי מתאים להוכיח? מצוות תוכחה נוגעת לכל אדם. יש אפילו מצוות תוכחה של בן לאביו ושל תלמיד לרבו. ומי שיכול להוכיח ולא מוכיח, נתפס על עוון. יכול להוכיח אנשי ביתו ולא מוכיח, נתפס על עוון אנשי ביתו. יכול להוכיח בני העיר, הוא כזה חשוב, את המדינה יכול להוכיח כל העולם. זה אדם גדול ולא מוכיח, נתפס. האדם לא יכול להיות אגואיסט, לומר שלום נפשי, אכפת לי מאחרים. הוא חייב להוכיח. אבל להוכיח, אין הכוונה לשפוך עצבים. זה לא נקרא להוכיח, זה נקרא להתעצבן. להוכיח, זה לחולל שינוי אצל השומע. אפילו החפץ חיים, הרב ציון מזכיר, שלא היה אומר מצוות תוכחה, אלא הוכחה. אני צריך להוכיח לך, כמו הוכחה מתמטית, שזה לא טוב. לחולל שינוי אצל האדם. אבל אם זה לא מחולל שינוי, סוגיית התוכחה. כשם שמצווה לומר דבר נשמור, כך מצווה שלא לומר דבר נשמור. לא כתוב ככה, אין מצווה דבר נשמור. מצווה לומר דבר נשמור. אם הוא לא ישמע, אין בזה שום תוכחה. ואיך אני יכול לדעת אם זה נשמע או לא?
תתייעץ עם תוכחולוג שמכיר ויודע מה מדבר אל ליבו, מה לא מדבר אל ליבו. יכול להיות, לכן כתוב הוכיח, תוכיח אפילו 100 פעמים. אבל אני מבין שזה חודר, אבל זה לא חודר עד הסוף. אבל לפעמים זה הפוך, אל תוכח לץ פניסנאיך. עד רבה, יותר שאני מוכיח, יותר הוא מתחזק, אז אני צריך להכיר אותו. התנאי הראשון במצוות תוכחה, את אשר יאהב יוכיח. אם אני אוהב אותו, אני מוכיח אותו. אבל אם אני לא אוהב אותו ואני מוכיח אותו, הוא אומר, אפשר לדעת מה אתה דוחף את האף? שאלתי אותך, ביקשתי, מי שמדבר. אני אוהב אותו. כיוון שאני אוהב אותו, אני דואג לו. ואני אומר לו, תראה, אני אוהב אותך. גם אני לא צריך לומר, הוא יודע שאני אוהב אותו. לא תשנא את אחיך בלבבך, הוכח תוכח את עמיתך, ואהבת לך כמוך. הבנתם את הסנדוויץ', איפה זה נמצא. אז זה המהלך הוא כזה. אני אוהב אדם. שתיים, כיוון שאני אוהב אותו, אני מכיר אותו. אי אפשר להכיר בלו. שלוש, כיוון שאני מכיר אותו, אני מכיר את הכוחות החיוביים שבו. שבעזרתם הוא יכול להשתפר. ארבע, אני מודיע לו מה הם הכוחות החיוביים שיש בו, שאני מכיר מתוך אהבתי, ואני אומר, הנה, ככה תוכל לצאת. זה המהלך של מצוות תוכחה. אחרי זה לא תוכחה, זה סתם עצבנות. כן? עוד פעם, אתה אוהב אותו ו... זה משהו אחר, זה לא מצוות תוכחה. אחד מפריע לי, מותר לי לומר לו, אל תפריע לי. אחד מעליב אותי, מן הדין יכול להעליב אותו בחזרה. אחד מרביץ לי, מן הדין יכול להרביץ לו בחזרה. מידת חסידות, הנלווים, בין המולווים, זה משהו אחר. ספר החינוך, מצוות שלח, לא ציפתה התורה על אדם להיות כמו אבן שהם השופרים. אבל אני יכול לוותר, מה יהיה? אמרה המורה, מי התלמידה ששמה דבק על הכיסא? שתקו. כל זמן שלא ידע, אני שתקו לכם. קמו שתי בנות, איך קוראים לזה ארסיות, אמרו, זה זאתי. וזה לא היה היא. והיא שתקה. והמורה נספה בקשות, והעמידה אותה בפינה. והיא שתקה. בסוף אחד מהתלמידים, היה לו נקיפות מצפון, סיפר למורה, למה לא אמרת שזה לא את? העדפתי לשתוק. שתי התלמידות האלה הן בעייתיות. פחדתי שהן יסקולקו מבית הספר. אמרה המורה, אני אעזור לך בחיים. איפה זה כתוב הסיפור הזה? בספר הבא שאני כותב. עוד לא כתוב. התכוננתי לכתוב את הסיפור הזה. אז זה לא קרה. זה קרה הרבה פעמים. בסדר. אבל מן הדין, מותר לי להתגונן. זה לא מצוות תוכחה. יוצא שלהוכיח, זה לא קל. סוגיית התוכחה, ערכים ט"ו, ט"ז, האם יש בדור שלנו מי שיודע להוכיח, יודע איך לדבר? האם יש בדור שלנו מי שיכול להוכיח? טול כי שם מבין עיניך, מי שמדבר, טול אתה קורא מבין עיניך. ואם יש מישהו מקבל תוכחה, אז אם ככה, אם אתה נעים, לא ידעו להוכיח מי אנחנו. אבל נפסק ברמב״ם שיש מצווה להוכיח, וגם בשולחן ערוך. סימן תרח, ערב יום הכיפורים. אלא זה לא אמר לך, זה לא קל. הגרא,
ספר אמונה והשגחה. אם אתה לא יודע להוכיח, אתה אנוס. אתה לא פטור. אתה אנוס. אתה לא יודע איך. אני לא יודע איך מניח עם תפילין. על היד, על הרגל, על האוזן, אני לא יודע. אני פטור. מה אני יכול לעשות? אני לא הולך עם מצות, אני לא יודע. אומר רגע, המצווה הזאת לא נאמרה בשבילך. אתה אנוס. אבל צריך לדעת. קיצור, חיוג מקוצר, איך מוכיחים? פשוט מאוד. מה שאתה לא אוהב, אז תעשה לאחרים. כלומר, אם הייתי באותו מצב, איך הייתי מקבל באהבה אם היו מדברים אליי? זה לא מדויק, כי אנשים לא דומים, אבל חיוג מקוצר. זה הכל. מה דסני לך, אל תביא לחברי. מה שאתה לא רוצה, עשו לך, אל תעשה לאחרים. אתה אומר, אי אפשר לדעת איך השני יקבל את הדברים. כמה שאני אכיר אותו, בסוף יש לו עוד צדדים ש... זה נכון. אתה לא חייב להכיר אותו עד תום. אבל אתה מכיר אותו קצת, כי אתה אוהב אותו. מתוך שאתה אוהב אותו, אתה מכיר אותו קצת. ואתה יכול גם לגשש. כנהוג באמריקה, מעבר לים. כשאדם רוצה להוכיח, הוא אומר, Do you want to talk about it? אתה רוצה לדבר איתי על זה? או לא. הוא אומר לא, סליחה, סורי. הוא אומר כן, בבקשה. פתח את הדלת. מגששים. אם הוא רוצה לשמוע, לא רוצה לשמוע. ודאי שלא יודעים. אי אפשר להכיר את הזולת. גם אדם נשוי 50 שנה עם אישה, הוא לא מכיר אותה. נקודה. והוא נשוי 50 שנה עם עצמו, הוא גם לא מכיר את עצמו. הוא מכיר את דפוסי ההתנהגות. אבל מן דפוסי ההתנהגות למה שקורה בפנים, המרחק רחוק. בסדר. לכן לא צריך בעל גאווה, שאני מבין את הכל, מוכיח את כל המדינה. אבל קצת אני מבין. קיצור, לקרוא תשובות גדולי ישראל התוכחה, איך מוכיחים. זה כתוב בכל ספרי האמון. כל ספרי המוסר זה כתוב. זה כתוב בגמרא וכולו. זה מדע עמוק. איך להוכיח? כתוב להוכיח, ולא תישא עליו חטא. יכול פניו מתלבנות. הוא נעלב. כי אם אני לא מכיר, אני לא יודע מה לומר. זה כאילו אני מדבר באיטלקית לטורקי. הוא לא מבין מה שאני מדבר. אל תוכח לץ. מצווה לומר דבר הנשמע. הוא שומע או לא שומע. זה לא אכפת, שלא תעורר תרעומת קצת. הוא אוהב אותו, הוא חבר שלו, הוא מוכל לו, זה בסדר. מה יקרה? כשהרמב״ם יקום לתחייה ויפשוט את כל הסתירות ברמב״ם, כל הנפקמינות ההלכתיות יתבטלו להן. קודם כל האשכנזים יש להם סיפור, כן? שהרמב״ם קם לתחייה, בא לבית הכנסת ובית המדרש, אומרים לו, איך אתה מסביר את הרמב״ם הזה? ככה. מה הפריים כזה כבר מבין הרמב״ם? אנחנו לא יודעים מה יקרה בתחיית המתים. אבל הרמב״ם יבוא עכשיו בחלום. וחלום אמת, ויגיד. אז מה? מסכת גיטין בהתחלה. ותזנה עליו פילגשו. יש אומרים, זבוב מצא במקום,
מזון, יש אומרים נימה. רבי יוחנן אומר, זוב, רבי אביתר אומר נימה, חסרה. מגיל אותו. שואלת הגמרא, אחד פגש את עליון הנביא. שאל את עליון הנביא, מה לומד עכשיו הקדוש ברוך הוא? פילגש בגבעה. ומה הוא אומר? הוא אומר, בני יונתן אומר ככה, בני אביתר אומר ככה. ואלו ואלו דברי אלוקים חיים. כלומר, זה לא יעזור לך. גם אם הקדוש ברוך הוא יתגלה בנבואה, הוא לא יפתור לך את הבעיות ההלכתיות. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אז יש שני פירושים ברמב״ם. האם הרמב״ם חשב על שני הפירושים ברמב״ם? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. יכול להיות שהוא חשב באופן מודע, באופן לא מודע. סוכה, כ"ד או כ"ו, רבי רבן יוחנן בן זכאי, לא מצא איש בטל בתורה, אלא לומד מקרא, משנה, גמרא, וזה רשימה ארוכה. הוויות הבאי לרבה. איך הוא למד הוויות הבאי לרבה שעוד לא נולדו? רב ניסים גאון, הם עוד לא נולדו, אבל המחלוקות כבר היו קיימות. רבי יוחנן בן זכאי כבר ידע את המחלוקות האלה, רק הם לא נכתבו. אבל זה לא שאבאי ורבא המציאו מחלוקות שלא היו ולא נבראו. אז הרמב״ם, כשהוא יבוא, תחילת המתים, לא ברור שההלכה תשתנה, כי הרמב״ם הוא לא בעל הבית על הרמב״ם. עכשיו הרמב״ם שייך לכלל ישראל. ואפשר להסביר. אבל זאת לא הייתה כוונתי. לא משנה מה הייתה כוונתך מבחינת הסברה האמיתית, הנכונה, יש דבר כזה. ולכן, זה לא שנפקא מינות ההלכתיות התבטלו. זה לא בעיה. אז יהיה הלכה אחת. הבעיה שהפלפולים התבטלו. הקושיות, התירוצים, הלמדנות, זה יתבטל. או, זה בעיה. על מי מסופר? אולי רבי דוד הנגיד, נכדו של הרמב״ם, שהוא תירץ כל הסירות של הרמב״ם, הוא שאל, סבא, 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 ורשם. וגנז. כי מה יישאר ללמוד בישיבות? איזה סתירות ברמב״ם. אבל הסתירות ברמב״ם הן גם סתירות בעולמות העליונים. זה לא מטריד מהרמב״ם. מה, בעולמות העליונים יש סתירות? כן. רבי שמשון משנץ, ר' מסכת עדויות, בשם ירושלמי, שמשה רבינו על המרום, כל הלכה השם אמר לו, מם תת פנים מותר, מם תת פנים אסור, מם תת פנים טמא, מם תת פנים טהור. לא מחלוקת אחת, 49 מחלוקות. אמר משה רבינו, איך נעמוד על הבירור? אמר לו, זה ברור, חי רבים לעתות. שאלה, והקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות טובה? ולחתוך, אומר ירושלמי, אם הייתה ניתנת התורה חתוכה, לא הייתה לרגל עמידה. כלומר, כדי לפתור בעיה חדשה, שלא דיברו בגמרא, כי לא היה להם חשמל, אתה צריך לדעת כל הנימוקים בעד וכל הנימוקים נגד, ולשקול אותם. אבל אם רק יש לך הלכה, אסור להדליק אש. ואתה לא יודע למה אסור להדליק אש. ואתה לא יודע מה ההגדרה של אש, ואתה לא יכול לפסוק. אתה יודע לגבי אש, יש חילוקי דעות, יש כזאת, גחלת,
של מתכת, כל מיני מחלוקות על אש. אז אתה יכול לפתור בעיות חדשות על ידי הנימוקים. אז זה לא רק כדי שלנו למדנות בישיבות, אלא כדי שנוכל לפתור בעיות חדשות. אנחנו מכירים כל הסוגיה במציאות. לא בשמיים היא. ורבי אליעזר שהתעקש, החרימו אותו, נידו אותו. אלא אנחנו צריכים לשבור את הראש. ולכן זה כבר לא משנה אם הרמב״ם יגיד, התכוונתי ככה. הדברים שאתה אומר הם דברים הגיוניים, ישרים וטובים, שמימיים, ואיך שאנחנו מבינים, יש לזה מקום. הרבה פעמים בגמרא, תרי תנאי אליבא דה. אבל מה הרב אמר? מה הרב אמר? הרב אמר דבר מורכב. שאלו הרב, זה מותר או אסור? אמר הרב, אתה רואה? הוא אמר אסור. לא, הוא אמר מותר. מה הוא התכוון כשהוא אמר או דברים אחרים? אלא זה מורכב. יש צד כזה ויש צד כזה. הרב פיינשטיין כתב תשובות. אחר כך הוא כתב תשובות, מסקנה הפוכה. אמרו לו התלמידים, באוצר, כשמדפיסים שוב להוריד, לא! זה סברה נכונה וזה סברה נכונה. פעם חשבתי ככה, עכשיו אני חושב ככה. אבל זה לא שזה טעות. רבי מישהו, בן בצלאל, אחי המהר"ל מפראג. כן? מותר ל... אם אני פוסק על פי הסברה הראשונה, אני עדיין פוסק... יכול להיות. רבי ברוך בן בצלאל, שרתי, אחי המהר"ל, כותב, אני נגד שולחן ערוך. אסור לכתוב שולחן ערוך. כי אתה כותב פסק, אחר כך אתה מנוע מלחזור בך. ואולי אתה חוזר בך. אולי כשפסקת, היה לפניך מכלול של נימוקים עם שקלול כזה. ואחרי שנה מכלול של שיקולים, אבל עם שיקול אחר. אבל אם אתה כותב, עכשיו אתה תקוע, אז אסור לכתוב. כמובן, דעתו לא התקבלה, יש שולחן ארוך, יש הכל. אבל אנחנו מבינים את הסברה שלו. פעם שאלו את רב אברום, למה הרב לא כותב תשובות? הוא אמר, אני אכתב תשובות. מישהו יראה לי תשובה. אגיד, מי הטיפש שכתב את זה? זה הרב. ולכן, אפילו אצל אותו אדם, יכול להיות שהשיקול משתנה. אלו ואלו דבר כי הם חיים. שניהם צודקים. כשאני פוסק, אני לא אומר, הוא 100%, הוא 0%. הוא 60%, הוא 40%. וזה יכול להשתנות. כי אומר רבי חיים בן בצלאל, בספרו, משהו עם המילה חיים. גם אצל אותו בן אדם, לפעמים זה משתנה. בגמרא. רב אשי משנה ראשונה, רב אשי משנה אחרונה. הוא למד את הש"ס פעמיים. 30 שנה, 30 שנה. בעיון כמובן, לא בבקיאות. ופעם הוא פסק ככה, פעם זה ככה. אז מה? אלו ואלו דברי אלוקים חיים של רב אשי. לכן, זה מה שנראה מהרמב״ם. רגע, רגע. ואם כשיבוא הרמב״ם ונשאל אותו, הוא יגיד ההפך ממה שאמרתי.
אגיד, מאוחר מדי, כבר אמרתי, לא נגיד כלום, אנחנו נתעלף ונמות על המקום. אז הוא יגיד, לא, קום, לא נורא, טוב, בסדר, כן. הלכה כבטראי. אבל זה לא אומר שמה שאמרו הקמאי זה בטל ומבוטל. למה הסברה הלכה כבטראי? כי הבטראי שמעו מה שאמרו הקמאי ושמעו עוד דברים. אבל בלי שהבטראי יותר קטנים מהקמאי. אז זה נכון. אבל גם צריך לקחת בחשבון שהקמאי הם גאוני הגאונים. ולעומתם הבטראי זה לא כל כך קל לפסוק נגד קמאי. מישהו שאל את החזון איש אם אפשר לחלוק על קדמונים. הוא אמר, תראה, אתה לא חייב להתאשפז בבית חולים לחולי נפש. כלומר, מי שחושב דבר כזה הוא חולי נפש. הוא לא יודע מה זה קדמונים, הוא לא יודע מה זה ראשונים. אז איך אתה יכול לחלוק עליהם? אבל אם יש ראשון כזה, ראשון כזה, לא, אין לי ברירה, אני חייב להכריע. עוד פעם? סתירות ברמב״ם. כן, זה חוכמת האוניברסיטה. כל פעם שיש סתירה ברמב״ם, הוא חזר בו. לא נכון. זה לא רק סתירה. סתירה במשנה תורה, הוא פירושו למשנה. הוא באגרות הרמב״ם. הוא במורה נבוכים, הוא לא חזר בו, נקודה. אלא אתה צריך לשבור את הראש, אבל בלי שמותר לו לחזור בו. כשאין ברירה, אין ברירה, חזר בו. אבל לא לעשות לעצמנו עבודה קלה, חזר בו. מה הרמב״ם? 10 שנים הוא למד, הוא כתב משנה תורה. אז הוא בדק וחקר והקשה ותירץ. וסידר. 10 שנים הוא ישב בחדר, הוא כותב לחכמי לוניל. ומה שכתוב, בזה נסיים, החידה בשם הגדולים, שכשהוא גמר לכתוב הוא קם, הוא ראה 2 זקנים זוהרים באפלה. אחד זה אביו, רבי מימון הדיין זצ"ל. אמר לו אביו, הבאתי מישהו. רוצה לומר לך משהו, זה משה רבינו. אמר לו משה רבינו, שכוח, עבודה טובה. ואתם מאמינים לסיפור הזה? לא. כי הרמב"ם היה ספרדי, היה צריך לומר לו, חזק וברוך. טוב.